באיזו מהירות מגיבים צמחי מים במעבדה לחשיפה פתאומית לאור? כמה שניות אחרי החשיפה, בועות האוויר הראשונות משתחררות מן הקצה החתוך של הגבעולים הירוקים. חיש קל מתכסים גם העלים, עד שלבסוף כמות הולכת וגדלה של בועות עולה מזרע הצמחים. את הגז אפשר לאסוף בתוך כלי דמוי משפך. צווארו, הניתן לחסימה, ממולא מים ובולט החוצה. הצמחים מגיבים לחושך מיד. והם מגיבים באותה מהירות עצמה כשהאור חוזר. בתנאים נוחים די בפחות מרבע שעה של אור לייצור גז בכמות שתדחק את כל המים מצוואר המשפך החוצה. כשמורידים את המשפך, הגז שהצטבר יימצא בלחץ. לפי הקצב שבו הבועות משתחררות מגבעול יחיד, אפשר לבחון את השפעתן של עוצמות האור המשתנות. עם הקטנה של עוצמת האור בעשירית, גם תכיפות הבועות יורדת. שרשרת הבועות מגיבה כמעט מיד לכל הגברה בעוצמת האור. עם החלשתה גדלים המרווחים בין הבועות. הבה נתבונן באותו הצמח כשהוא נתון באור חלש ובאור חזק. התלות בין המשתנים מוכיחה שהאור הוא מקור אנרגיה להיווצרות חמצן בצמח. האינדיקטור אינדיגו קרמין מייצר תמיסת צהב הבא. כשמוסיפים מחמצנים, הצבע משתנה לצבע כחול כהה. גם חמצן מן האוויר יספיק ליצירת פסים כחולים בתמיסה. ריאקציית הצבע יכולה לשמש מבחן להימצאות חמצן במים. החומר המגיב באינדיקטור צריך להיות רגיש די הצורך שיהיה אפשר להבחין בעקבות הראשונים של החמצן בנקודת היציאה שלו. הפסים הכחולים מופיעים זמן רב לפני היווצרות הבועות. בתוך 10 עד 20 דקות האינדיקטור שבכלי מחומצן לגמרי.
כך נוצרו המוקדמים לבדיקת תהליך הפוטוסינתזה בחלקים שונים של הצמח. עליהם של צמחי יבשה מייצרים גם הם פסי חמצן כחולים בתמיסה. העננים הכחולים מוגבלים לשטח העלה. הפרחים נטולי קלורופיל ואין בהם פעילות פוטוסינתטית. העלים הירוקים פעילים מאוד, השורשים נטולי קלורופיל ואינם פעילים. אם יש בתמיסת המבחן מי ברז, יהיו בה תמיד עקבות של פחמן דו-חמצני ודו-פחמה. במים שהורתחו אין פחמן דו-חמצני. אפשר להכין תמיסת מבחן עשירה בפחמן דו-חמצני. כאן יש לנו תמיסות המכילות רמות שונות של פחמן דו-חמצני. התמיסה בצד שמאל נקייה מפחמן דו-חמצני, זו שבאמצע מכילה כמות קטנה, ובצד ימין כמות גדולה. השינוי המהיר בצבע בכלי שבצד ימין משקף יצירה אינטנסיבית של חמצן בצמח שהוזן בפחמן דו-חמצני. גם במי ברז נמצאים סימנים לפחמן דו-חמצני המספיק ליצירת חמצן בכמות ניכרת. רק בתמיסת המבחן שבצד שמאל, הנטולה פחמן דו-חמצני, אין סימנים ליצירת חמצן. היווצרות החמצן תלויה אפוא בכמות הפחמן הדו-חמצני. לשם בדיקת הימצאותן של פחמימות, צריך לבדוק את עליו של צמח הנחשף כולו לאור. רקמת העלה הטריה מוכנסת למים רותחים, אחר כך מוציאים ממנה את הצבע באמצעות אלכוהול חם. תמיסת יוד נותנת אינדיקציה ברורה על הימצאות פחמימות. כדי לקבוע אם הפחמימות בעלים הן תוצר ישיר של פוטוסינתזה, יש לעשות ניסוי ביקורת בצמח ששהה יומיים בחשיכה. בצמחים ששהו זמן מה בחושך יהיה מבחן היוד שלילי. לפיכך, האור דרוש להיווצרות הפחמימות. ייצור פחמימות תלוי באור, והדבר מובהר בניסוי הקלאסי של זקס. לפנינו עלה חופשי מפחמימות בגלל שהייה באפלה. העלה הזה ייחשף לאור ל-12 שעות. אחר כך יעבור העלה השהיה במיצוי ותהליך שחזינו בו קודם לכן.
ייצור הפחמימות מקומי בלבד, והוא מתרחש רק באזורים הנחשפים לאור. חשוף, שרוי באפלה, חשוף בחלקו. מתברר שדי להשאיר את העלה הנבדק בחושך כדי לשחררו מפחמימות. פיזיולוג הצמחים אבינאי מוליש התקדם שלב אחד מעבר לניסוי זקס. הרעיון היה להעתיק את הצללים שבתשליל של הצילום לתוך העלה. באמצעות הניסוי הזה הוכיח מוליש לא רק את קיומה של התלות המקומית באור, אלא גם את היחסיות בייצור הפחמימות. צמחים בעלי עלים מנומרים, שבהם חלוקת הקלורופיל איננה שווה, הם מושא בדיקה מרתק. לוקחים שני עלים דומים. אחד מושם בצד לביקורת, האחר שוחרר מצבעיו על ידי מיצוי הקלורופיל. העלה הלבן לגמרי זוכה לטיפול בתמיסת יוד. זמן קצר אחר כך מתגלות הפחמימות בבירור, אך רק באותם חלקי עלה שהיו קודם לכן ירוקים. רק הם היו מסוגלים ליצור חומר אורגני חדש, בעוד שהאזורים נטולי הקלורופיל תלויים באספקה מן האזורים הירוקים. הנה ההשוואה עם עלי הביקורת. איך חודר לתוך הפרח הפחמן הדרוש ליצירת החומר האורגני? האם יש לחילופי הגזים עם האוויר תפקיד פעיל בתהליך? כדי לחקור זאת, מורחים עיגול דק של לקה על פני החלק העליון של עלה נטול פחמימות אשר נתון בחושך. על פני העלה התחתונים תונח לקה בצורת האות U. אחרי חצי יממה מסירים את שכבות הלקה ושמים אותן בצד. של העלה מנעה מפחמן דו-חמצני לחדור מן האוויר אל הצמח. מדוע זה קרה רק בחלק התחתון של העלה? מאחר שהשכבה הדקה של הלקה שהתייבשה מספקת לנו גם דגם של תאי אפידרמיס, אפשר לחפש את התשובה מתחת למיקרוסקופ. בהגדלה של פי 400 מראה שכבת הלקה המיובשת הטבעה של פיוניות, כלומר פתחים בפני העלה התחתונים שאטמה הלקה.
שכבת הלקה הכלופה מפני העלה העליונים מראה לעומת זאת רקמה נטולת נקבים, שדרכה אין הגזים יכולים לחדור אל תוך העלה או ממנו החוצה.